נפתור שאלה עכשיו משאלון 582, זה קיץ 2021, שאלה 4, חקירת פונקציה מערכית. נתון, הקישור השאלה נמצא למטה, בואו נתחיל. היא שאלה ארוכה קצת, בסדר? אז סבלנות. נתונה הפונקציה fx שווה 1 ועוד a, e בחזקת מינוס 2x, המוגדרת לכל x, a הוא פרמטר גדול מ-1, a פרמטר גדול מ-1. בתי תשובותיך באמצעות a לפי הצורך, א' 1, מצאי את הסימפטוטות של הפונקציה fx המונחות לצירים, אז קודם כל פונקציה שהיא מונחת לציר x, שמוגדרת לכל x, אלא הסימפטוטה האנכית, כי הסימפטוטה האנכית בעצם קוטעת את הרציפות. דבר שני, אנחנו באמת לא רואים פה שום מגבלה, לא מכנה, לא לן, לא שורש, אז היא מוגדרת לכל x, אלא הסימפטוטה האנכית. בסדר? מוגדרת לכל x, לא יכול להיות שיהיה לה הסימפטוטה האנכית. לגבי הסימפטוטה האופקית, אם לא היה לי פה a, הייתי משתמש בטבלת הצוות ובודק מה קורה באינסוף, מה קורה במינוס אינסוף. עוד ויש לי פה פרמטר, בואו נעשה ניתוח. אבל כדי שהניתוח שלנו יהיה זריז ומהיר כמה שאפשר, בואו נסגור את העניין של כמה זה שווה e בחזקת אינסוף וכמה שווה e בחזקת מינוס אינסוף. וזה לא משנה אם יהיה כתוב פה 2 כפול או 2 כפול או מינוס 2 כפול. פונקציית e בחזקת x היא נראית ככה, כאשר פה זה 1. כמו שרואים, אתם רואים, ככל ש-x גדל, לאינסוף e הולך ונהיה מספר ענק, נקרא לו שואף לאינסוף. אבל ככל ש-x, אנחנו נציב x'ים שליליים, זו הכוונה מינוס אינסוף, הפונקציה e בחזקת מינוס אינסוף שואפת לאפס. אז זה יהיה שואף לאינסוף, וזה יהיה שואף לאפס, וככה נעשה את הניתוחים. עכשיו בואו נסתכל. מותר לכתוב את זה בבגרות ישר, לא צריך להראות את הפונקציה של e(x), להסביר שהיא באינסוף, להגיד שבאינסוף היא אפס, אינסוף, ובמינוס אינסוף היא אפס. אז בעצם מה אנחנו מקבלים? עבור x שואף, אני אעשה את זה בצורה הזו, בלילים עם החצים. עבור x שואף לאינסוף, בואו נראה מה נקבל. נקבל 1 ועוד a, e בחזקת מינוס 2 כפול אינסוף, זה מינוס אינסוף. זה לא חשוב ש2 כפול. מינוס 2 כפול אינסוף זה מינוס אינסוף. מה סיכמנו? שזה שואף לאפס. אפס כפול a זה אפס. אז נשאר לנו האחד, האחד עומד בפני עצמו. בואו נראה מה קורה כאשר x שואף למינוס אינסוף. נקבל 1 ועוד a, e בחזקת מינוס 2 כפול מינוס אינסוף, מינוס כפול מינוס זה פלוס, אז 2 כפול אינסוף זה אינסוף. e בחזקת אינסוף זה אינסוף, כלומר הביטוי הזה ישאף לאינסוף. ולכן במינוס אינסוף, אין לה אסימפטוטה, אלא היא הולכת ושואפת לאינסוף. ככל שנציב במספרים שליליים, היא תשאף לאינסוף. אין לה אסימפטוטה אופקית. אז אסימפטוטה אופקית יש y שווה 1, עבור x שואף לאינסוף, אנכית אין בכלל. טוב, בואו נמשיך. א' 2, מצא את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה, אם יש כאלה, שאומרים אם יש כאלה, יש סיעה, כנראה שאין נקודות קיצון, יש רק עלייה, רק ירידה. בואו נראה, אבל בכל מקרה, בשביל תחומי העלייה וירידה, אנחנו צריכים נגזרת. בואו נגזור. F tag שווה 0, אני גוזר את A, את 1, אחר כך זה יוצא A כפול, נגזרת של E בחזקת מינוס 2X, זה E בחזקת מינוס 2X, כפול הנגזרת הפנימית, כפול מינוס 2. אפשר לרשום את זה, נרשום את זה פה. את המינוס 2 נרשום פה בהתחלה. זה מינוס 2, a, e בחזקת מינוס 2x. בהמשך אני אקצר את זה, אבל איך מוצאים? אנחנו לוקחים את הנגזרת, משווים ל-0, נכון? 2a, או מינוס 2a. e מינוס 2x שווה 0. אלה פרמטרים, אלה בעצם מספרים, אפשר לחלק במינוס 2a, וקיבלתי e בחזקת מינוס 2x שווה ל-0. אנחנו צריכים לדעת ש-e בחזקת, לא משנה מה, זה חיובי ולא 0. לא 0 ולא שלילי, כלומר חיובי. אז מפה אין פתרון. אפשר להסביר את זה כבר מההתחלה. זה אומר שלפונקציה אין נקודות קיצון. אבל אפשר להסתכל על הנגזרת כבר מההתחלה. תראו.
בעיקר בעיקר שאופי השאלה מצא את תחומי העלייה וירידה, אם יש כאלה, אז זה רומז לי, תעצור רגע, לא צריך להשוות לאפס, לא צריך טבלה. תסתכל רגע, אם בחזקת מינוס 2x סגרנו שזה חיובי, נכון? A זה חיובי כי אמרו לי זה פרמטר גדול מאחד, ופה מינוס 2. מינוס 2 כפול חיובי זה מינוס 2, כלומר הנגזרת שלנו שלילית לכל x. כן? נגזרת שלילית לכל x, מה זה אומר על הפונקציה? יורדת לכל x. עבור כל x יורדת. אין עלייה, כמובן, אין עלייה. מצא את שורי נקודות החיתוך של הפונקציה fx עם הצירים, אם יש כאלה, עוד פעם, סייג, אם יש כאלה, כנראה יש רק חיתוך עם ציר x או רק חיתוך עם ציר y. כנראה, זה רמז. אז נתחיל מחיתוך עם ציר y, שזה נוח, נזכור שהפונקציה מוגדרת לכל x. אז חיתוך עם ציר y, אני אציב x שווה 0, 1 ועוד a כפול e בחזקת 2 כפול 0, או מינוס 2 כפול 0 זה 0, e בחזקת 0 זה 1. a כפול 1 זה a, אז יש לנו 1 ועוד a. אז יש לנו חיתוך 0, 1 ועוד a. חיתוך עם ציר x, לוקחים את הפונקציה, משווים ל-0. 1 ועוד a, e מינוס 2x שווה 0. אני אסביר את זה בשני כיוונים, לא שתי דרכים, שני כיוונים כאלה. תראו, אמרנו, סיכמנו שזה חיובי, זה חיובי, A חיובי, A חיובי כפול חיובי זה חיובי. אז מספר חיובי ועוד מספר חיובי לא יכול להיות אפס, כן? צריך להחסיר משהו. בכל מקרה, אם העברתי לצד שני, אז לזכור, A, E, A שווה מינוס 1, מי שעדיין לא מזהה את זה, אז הוא מחלק ב-A, כי צריך להגיע בסוף לזה. אי אפשר להמשיך מפה, צריך ללמוד משהו, כן? אי אפשר, אי בחזקת לא משנה, זה לא יכול להיות מספר שלילי. ולכן צריך לעצור ולהגיד, אוקיי, אין חיתוך עם ציר X, רק חיתוך עם ציר Y. כן. זה הכל ב', כנראה זה להמשך. זה להמשך, אני אשמור. בואו נראה. נתונה הפונקציה GX, נרשום אותה פה. 1 חלקי fx. לפני שנדבר עליה, מה אנחנו יודעים כל פעם שמציגים לנו דבר כזה? קודם כל, לגבי תחום ההגדרה, לפני שאני מתייחס לפונקציה שלנו, כשיש לי הצגה כזו, gx מוגדרת על ידי 1 חלקי fx, ראשית, gx מאמצת או יורשת מ-fx את כל תחום ההגדרה שלה. מה שתחום ההגדרה של fx עובר ל-gx. דבר שני, gx מעצמה, אסור שהמכנה שלה יתאפס, ולכן היא דורשת ש-fx לא יהיה שווה 0. יהיה שונה מ-0. זה gx מעצמה, מעבר למה שהיא ירשה מ-fx. כמו כן, מה אנחנו עוד יודעים, ככה בלי לעשות הסברים יותר מדי, בתחום בו זו יורדת, זו עולה, בתחום בו זו עולה, זו יורדת. בסדר? מחליפים כזה. אז בואו נתייחס. מה תחום ההגדרה של הפונקציה gx? אז אמרנו, היא מאמצת את תחום ההגדרה של fx, אז זה יוצא כל x, כי תחום ההגדרה של fx זה כל x, כן? אז היא מוגדרת לכל x. דבר שני, צריכה להוסיף סייג, fx שונה ל-0. האם fx שווה ל-0? fx שווה 0? לא. מה זה fx שווה ל-0? זה היכן fx חותכת את ציר x. לפני רגע בדקנו היכן fx חותכת את ציר x, ומצאנו שאין פתרון. אז קודם כל, fx לא מתאפסת, gx יורשת ממנה, אז אין מגבלה, gx לא הביאה מגבלה מעצמה, כי המכנה שלה לא מתאפס, כי fx אף פעם לא שווה 0. היא מאמצת את fx, ולכן מוגדרת לכל x. מצא את הסימפטוטות של הפונקציה gx, המונחות לצירים. המונחות לצירים, אם יש כאלה, עוד פעם אם יש כאלה, כנראה שיש רק אנכית, רק אופקית. לגבי אנכית, מה יכול להיות אנכית? האם המכנה שלה, מתי שהמכנה שלה מתאפס? עוד פעם, בדקנו, המכנה לא מתאפס. fx לא שווה ל-0, היא לא חותכת ציר x, ולכן אין אסימפטוטה אנכית. fx גם לא הביא, fx מוגדרת לכל x, אז היא לא הביאה איתה בעייתיות. fx לא יורשת אסימפטוטות, fx יורשת תחום הגדרה, בסדר? להיזהר. לגבי אסימפטוטה האופקית,
בואו נסתכל, לגבי הסימפטוטות אופקיות. בואו נראה מה קורה לאינסוף. כאשר X שואף לאינסוף, אני אכתוב את זה בצורה הזו, X שואף לאינסוף. מה קורה ל-FX כאשר X שואף לאינסוף? עשינו את הדבר הזה. כאשר X שואף לאינסוף, FX שואפת ל-1. זה הסימפטוטה שלה. כאשר X שואף לאינסוף, FX שואפת ל-1. ולכן GX שואפת ל-1 חלקי 1. אז יש לה סימפטוטה, y שווה 1. אני רוצה לומר פה הערה. לפעמים שאנחנו אומרים, הסימפטוטה, יש הסימפטוטה y שווה 1. לפעמים פונקציה שואפת אליה מלמטה, ולפעמים שואפת אליה מלמעלה. מלמעלה היא מתקרבת מהצד היותר גדול מ-1. נניח שפה y שווה 1. אז זה 1.00001. כשהיא באה מלמטה, אז היא מתקרבת מהצד הזה, 0.999. כל פעם מתקרבת, המספרים מתקרבים ל-1, היא לא תהיה אף פעם 1, אבל זה נקרא מתקרבת מלמטה. וזה נקרא מתקרבת מלמעלה. אני אעשה בונוס, כן? זה לא קשור, אפשר לסיים, להמשיך הלאה, לא קרה כלום. סתם, אקסטרה כזה. עכשיו בואו נסתכל בעצם על fx, על gx. gx בעצם היא 1 חלקי, אני ארשום את זה, 1 ועוד a, e בחזקת מינוס 2x. מסכימים איתי שזה גדול מ-1? זה 1 ועוד מספר חיובי, זה חיובי. 1 חלקי מספר שגדול מ-1 זה יותר קטן מ-1. אז זאת אומרת ש-GX מתקרבת ל... אז הסימפטוטה של FX זה Y שווה 1, אבל ש-GX זה גם Y שווה 1, אבל מלמטה. למה? כי כמו שאתם רואים, באינסוף זה קצת יותר גדול מ-1, זה קצת, סליחה, זה יותר קטן מזה, ולכן זה מתקרב מלמטה. המונה יותר קטן מהמחנה. אני חושב שנגיע לזה, לסרטוט שזה יהיה יותר נחמד להסביר את זה ככה. אז אמרנו, x שואף לאינסוף, y שווה 1. בואו נראה x שואף למינוס אינסוף, בואו נראה מה קורה. x שואף למינוס אינסוף, זוכרים מה קרה ל-fx? תזכרו ממה שעשינו קודם. כשהצבנו מינוס אינסוף ב-fx, היא שאפה לאינסוף. עוד פעם, בסעיפים הקודמים. בדקנו מה קורה ל-fx כאשר x שואף למינוס אינסוף, וגילינו שאין לה אסימפטוטה, כי גילינו ש-x שואף למינוס אינסוף, היא שואפת לאינסוף. היא שואפת לאינסוף. אז 1 חלקי אינסוף זה 0, בסדר? שואף ל-0, זה לא שווה 0, שואף ל-0. אז יש לה אסימפטוטה, y שווה 0. שוב, בצד שמאל, x שואף למינוס אינסוף, במקרה הזה, כאשר x שואף למינוס אינסוף, הצבנו פה, הפונקציה fx שאפה לאינסוף, ולכן אמרנו שאין לה אסימפטוטה אופקית בצד שמאל. אז אם היא שואפת לאינסוף, 1 חלקי אינסוף זה 0, לכן האסימפטוטה של g מצד שמאל זה y שווה 0. ידוע כי לפונקציה gx יש נקודת פיתול אחת המתקבלת כאשר x שווה ln a חלקי 2. מצא את שיעור ה-y של נקודת הפיתול וסרטט סקיצה של גרף הפונקציה gx. כנראה רוצים שנסרטט בלי יותר מדי חקירה, אז זה צריך להתבונן לדברים האלה. מצא את שיעור ה-y, אז בואו נראה. שיעור ה-y של gx זה קצת, אנחנו צריכים להראות פה כמה דברים. אז בעצם gx זה 1 חלקי fx. אני אלך הציב ב-fx. לאן a חלקי 2, אני אראה כמה זה שווה, אני אחזיר את זה לפה, נעשה 1 חלקי. בואו נראה. בואו נציב את זה, זה בעצם 1 ועוד a e מינוס 2 כפול x. x זה לאן a חלקי 2. 2 ו-2 מצטמצמים, קיבלנו שזה 1 ועוד a e בחזקת מינוס לאן a. תכף תצטרכו לרשום איזה חוק בדבר הזה, מי שלא זוכר. אנחנו לא אוהבים חזקות שליליות, אז מה קורה בחזקה שלילית שמורידים אותה מהמונה למחנה? היא מחליפה סימן, אם הייתה שלילית חיובית, אם היא חיובית שלילית. אז זה יהיה 1 ועוד a חלקי, זה יורד למחנה. e בחזקת ln a. תרשמו לכם את הכלל הזה. e בחזקת ln a שווה a.
זה נוסחה, והיא מופיעה בדף הנוסחות, אבל היא לא מופיעה בדף הנוסחות כלענים, אלא כלוגים. שם רשום, אם יש A, לוג, בבסיס A של B, אז זה שווה B. אז פה יש לנו E, מה זה LAN? LAN זה לוג בבסיס C, מי שלא ידע. הנה, E זה לוג בבסיס C, אתם רואים? כאשר זה והבסיס אותו דבר, אז התשובה היא זה. אז התשובה היא A. ואם אני מקצר את זה, אתם יכולים לומר לעצמכם את הכלל הזה. E בחזקת LAN A שווה A. E בחזקת LAN A שווה A, אז זה A. A חלקי A זה 1, 1 ועוד 1 זה 2. אז כל הדבר הזה זה 2. אז אני אחזור פה ל-FX ואומר לה, F של LAN A חלקי 2, שווה 2, נצטרך את זה בהמשך גם. כלומר, אם אני מציב ב-F LAN A חלקי 2, כמו שעשיתי פה, נקבל שזה שווה 2. בואו נחזור ל-G. אם אני מציב ב-G את X LAN A, אני אקבל G LAN A חלקי 2. אם אני אציב את זה, אני אקבל 1 חלקי, כמה FX שווה אם אנחנו מציבים? אז G שווה חצי. כלומר, נקודת הפיתול זה LAN A חלקי 2 וה-Y זה חצי. שוב, למה חצי? F, אם מציבים ב-LAN A חלקי 2 זה יצא לנו 2, ו-G זה 1 חלקי 2 ולכן היא, יש לה פיתול בנקודה הזו כאשר Y שווה חצי. וביקשו מאיתנו לסרטט. לסרטט את G, נעשה פה. אז יש פה ציר, נעשה GX. יש לה אסימפטוטה Y שווה 1, נכון? באינסוף, Y שווה 1, נעשה את זה איפשהו פה. חיתוך עם ציר Y, לא ביקשו, לא ידוע, נכון? מהאסימפטוטה, תחום הגדרה כל X. שיעור Y של הפיתול זה חצי, כלומר פה, זה נמצא פה. רק אני לא יודע האם ה-X של הפיתול חיובי או שלילי. יש אסימפטוטה גם Y שווה 0, נשים פה. לאט לאט, אני רוצה להבין פה כמה דברים לפני שאני רץ. אני רוצה למקם את נקודת הפיתול, אז חצי אני יודע איפה למקם, אבל LAN A, מה קורה עם LAN A? שימו לב, זה חשוב ש-A גדול מ-1. בואו נתבונן על הפונקציה LAN X. אנחנו עושים פאוזה כזו הצידה, בסדר? הפונקציה LAN X היא נראית ככה. כמו שאתם רואים, כאשר X גדול מ-A, LAN X חיובית. כאשר X קטן מ-A, LAN X שלילית. האם A שלנו? A שלנו גדול מ-1. ולכן LAN A פה. LAN A פה. ולכן חיובי. חיובי חלקי 2 זה לא משנה, זה חיובי. כלומר, היא נמצאת בחלק החיובי של ציר X. פה ואיפשהו חצי, נכון? אז פה יש לה פיתול. זוכרים שאמרתי, תבוא לאסימפטוטה מלמטה. למה 1 חלקי, שימו לב, 1 חלקי זה מספר שהוא גדול מ-1. זה 1? ולכן זה 1 חלקי מספר גדול מ-1, זה יבוא מלמטה. אבל אנחנו נבדוק כמה דברים. שאומנם לא ביקשו מאיתנו, אבל כל עוד זה מצריך ממני דקה, אני אבדוק את זה. כלומר, אני רוצה לדעת אם יש לנו נקודת קיצון. מאיפה אני יודע? אני כבר הבנתי, הסברתי לכם שאני הבנתי שהיא באה מפה, מלמטה, אבל אני לא אסתמך על זה. יש לה פה אסימפטוטה, מוגדרת לכל X, יש לה פה אסימפטוטה, זה צריכה להיצמד. אני רוצה לבדוק. אני אגזור. אני רוצה לדעת אם יש לנו נקודות קיצון, חיובית, לא יודע. בוא נראה, מה הנגזרת של G? G tag שווה נגזרת של המונה 0 כפול המכנה זה 0 מינוס נגזרת של המכנה זה F tag כפול המונה כפול 1 חלקי המכנה בריבוע. די כדאי שכבר נרשום אותה פה. G tag שווה מינוס F tag X חלקי F בריבוע X.
F-Tag, ניסינו להשוות אותה ל-0, כי כדי לבצע נקודות קיצון של G-Tag, צריך לקחת את F-Tag להשוות ל-0. מצאנו שהיא לא מתאפסת, אז אין ל-G נקודות קיצון. בסדר? כבר אין לה קיצון, ואז אני כבר יכול לסרטט. אם אין לה קיצון, אני חייב ככה, אין לי מה לעלות למעלה, כי אם אני אעלה מעל האסימפטוטה, אני צריך לרדת ויצרתי נקודת קיצון. אז אין לה קיצון, שוב, אין לה קיצון, כי כדי למצוא קיצון צריך לקחת נגזרת להשוות ל-0, מספיק לקחת את F-Tag להשוות ל-0, F-Tag ניסינו להשוות ל-0, הנה תראו, זוכרים? זה ביטוי שלא מתאפס. מעבר לזה, שימו לב, F-Tag דיברנו קודם, כזה אמרתי, זו שאלה ארוכה, צריך לזכור את כל הדברים האלה. F-Tag שלילית, זוכרים? חיובי, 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 ויש פה מינוס שלילית. אז מינוס F-Tag, כן, היא שלילית, לכן אמרנו שהפונקציה Fx יורדת לכל X. אז F-Tag שלילית, מינוס F-Tag חיובית. וזה כמובן חיובי, כי זה בריבוע. כלומר, G-Tag חיובית עבור כל X. חיובית, זאת אומרת שהפונקציה שלה, G, עולה בכל התחום. אז אין לה נקודות קיצון, חיובית, ולכן הפונקציה עולה בכל תחום. יש לה אסימפטוטה פה, אז אין לנו ברירה, אלא ככה, להיצמד, עולה והופה, ונצמד. זה הסרטוט של G. זו לך זה, מצד שיעור ה-Y, סרטט. מצד שיעור נקודת הקיצון של הפונקציה G-Tag. נקודת קיצון של G-Tag, איך מוצאים? אז הם רוצים עכשיו שאני אתח את G-Tag. למצוא נקודת קיצון של G-Tag, אני צריך לגזרת שנייה, נכון? לגזור אותה, מה שאומר לגזרת שנייה, להשוות ל-0 וכו'. אבל זה נראה לי מתחיל להיות מסורבל. גם אם אני אקח ואתחיל להציב, זה מתחיל להיות מסורבל מדי. האם אני יכול להסיק מסקנה? בואו נראה. יש כלל, ומי שלא ידע אותו בשאלון הקודם והגיע עד לשאלון הזה, אז צריך לדעת אותו. כאשר לנגזרת יש קיצון, באותו X לפונקציה יש פיתול. ומן הסתם להפך. כאשר לפונקציה יש פיתול, לנגזרת יש קיצון. היות ולפונקציה G יש פיתול בלן A חלקי 2, זה ה-X, לא ה-Y, אז גם ל-FX, ל-G-Tag, סליחה, יש קיצון בלן A חלקי 2. עוד פעם, אם לפונקציה יש נקודת פיתול, עבור אותו X, לנגזרת יש קיצון. בדרך כלל אנחנו מקבלים את זה אחרת. אנחנו רואים את הגרף של הנגזרת, רואים שיש לנגזרת קיצון, אומרים שלפונקציה באותה נקודה, או באותו X, יש פיתול. אז פה ההסתכלות הפוך. אמרו לנו שיש לה פיתול, ולכן ב-X שווה לן A חלקי 2 יש לה קיצון. מה סוג הקיצון? אני עדיין לא יודע. צריך למצוא את ה-Y. בואו נראה, לא אמרו לי רק X, נכון? מצא את שורן נקודת הקיצון של הפונקציה G-Tag. אוקיי, אז צריך למצוא את ה-Y שלה, אז יאללה, זה הצבא קצת, אז איזי. בואו נראה. אני אציב בכל אחד לבד את הלן A. מינוס, צריך להציב ב-F-Tag לן A חלקי 2. זה מינוס, הנה F-Tag, טוב ששמרנו את כל הדברים האלה. אתם רואים מינוס? מינוס 2, A, E בחזקת מינוס 2, לן A חלקי 2. ואת זה כבר עשינו קודם. רגע, מינוס מינוס זה פלוס, אז יש לנו פה 2 A כפול. זוכרים? 2 ו-2 מצטמצם, קיבלנו E בחזקת מינוס לן A. אני אעביר אותו למחנה כדי שיהיה חזקה חיובית. עשינו את זה קודם, לכן אני עושה את זה יותר מהר. E בחזקת לן A, זוכרים? זה A. מצטמצם זה 2, כלומר זה 2. עכשיו נציב ב-Fx. נציב ב-Fx לן A חלקי 2, כבר מצאנו. נציב ב-F לן A חלקי 2, מצאנו שזה 2, אבל זה לא F. פה זה F בריבוע, אז 2 בריבוע זה 4. אז זה שווה חצי. אז יש לה קיצון בלן A חלקי 2, חצי. יופי. האמת שבסעיף הזה לא אמרו ואת סוגה, נכון? מצא את שיעורי נקודת הקיצון של הפונקציה G-Tag, הסברנו למה זה נקודת קיצון.
לא צריך, אבל בסעיף 2 אומרים לי, סרטט את גרף הפונקציה G-Tag, פרט את שיקוליך. האמת שאפשר לסרטט ולדעת את הקיצון, כאילו, בואו נעשה, רק אעשה לכם סדר. אני הולך להראות איך אני מוצא את סוג הקיצון, אבל אני אראה לכם שבסעיף הזה לא צריך G-Tag, G-Tag, ג'ימל אחד, מצא את שורי נקודת הקיצון של הפונקציה G-Tag, מצאנו. אם לא כתבו לי בעת סוגה, אז אני לא צריך לדעת אם זה מקסימום מינימום. אוקיי, אז אומרים לי, אחר כך סרטט. אתם תראו שאחר כך, בעקבות אילוץ הסרטוט, אני אגלה שאין לי ברירה אלא לסרטט אותה נקודת מקסימום. בכל זאת אני רוצה להראות איך אני מוצא את סוג הנקודת קיצון, למרות שכאילו לא ביקשו בסעיף הזה. לכאורה, כדי למצוא קיצון, סוג קיצון, אני צריך את הנגזרת שלה. נכון? מי זו הנגזרת שלה? ג'י תגיים. יש לה קיצון בלן A, חלקי 2, אז הנגזרת שלה מתאפסת בלן A חלקי 2. מה אני צריך לדעת? מה קורה עם הנגזרת שלה פה? מה קורה לה פה? חיובית, שלילית, שלילית, חיובית. שוב, כמו שחוקרים פונקציה. אני רוצה לדעת את סוג הנקודה, אז G-Tag מבחינתי תהיה הפונקציה, ו-G-Tag היא הנגזרת שלה. כדי לדעת סוג נקודות קיצון, נכון, אנחנו תמיד עושים טבלה ובודקים אם הנגזרת חיובית או שלילית, כדי לדעת עלייה וירידה. אז G-Tag היא הנגזרת שלה. איך אני יודע אם היא חיובית שלילית? אמרתי שלגזור פעם שנייה לא בא לי, זה נראה לי מסורבל בלגן. שימו לב, זה חשוב, זה להבין, בגלל זה התעכבתי על זה. אתם רואים פה, ל-G יש פיתול. שימו לב שפיתול, בגלל שיש לה אסימפטוטה פה, ופיתול, כדי שתהיה פה אסימפטוטה, G לא יכולה להיות ככה, נכון? פה, ככה. בום, מתנגשת בציר X. היא לא יכולה ככה, אחרת יש לה עוד פיתול. שוב, היא לא יכולה לבוא ככה ולהצמד לציר X. כאילו, היא לא יכולה לבוא ככה ואז ככה. כי אז היא עוברת עוד פעם, ועוד פעם יש לה פיתול. יש לה רק פיתול אחד. אז פה היא כאורה כלפי מעלה. אין לה ברירה, כדי להצמד לציר X ואין לה עוד נקודות פיתול, היא צריכה להיות כאורה כלפי מעלה, כדי להצמד לציר X. אחרת היא ככה, בום, מתנגשת בציר X והיא צריכה לעשות עוד פיתול כדי להצמד אליו. אז היא כאורה כלפי מעלה. מה אנחנו יודעים? מתי פונקציה כאורה כלפי מעלה? איך אנחנו יודעים את זה? למדנו בכיתה י' או י' א', כאורה כלפי מעלה כאשר הנגזרת השנייה שלה חיובית. חיובית כאורה כלפי מעלה. אז אם הפונקציה G כאורה כלפי מעלה פה, אז הנגזרת שלה, הנגזרת השנייה שלה חיובית. עכשיו מן הסתם זה פיתול, אז היא עברה מקהירות כלפי מעלה לקהירות כלפי מטה. אז מה זה אומר על הנגזרת שלה? היא פה קורה כלפי מטה, אומר שהנגזרת שלה שלילית, השנייה. מבחינת G-Tag זו הנגזרת שלה. זו הנגזרת של G-Tag. חיובית פה, זה אומר ש-G-Tag, שהיא משחקת כפונקציה, עולה, ופה יורדת. ולכן זו נקודת מקסימום. לא ביקשו, אבל הראיתי את זה. בסדר? לא ביקשו, מי שעשה את שאלה ואומר, אבל לא הראיתי, ולא, כי לא זה, הכל בסדר, מצוין. בואו נראה בשלב הבא. חבר'ה, זו שאלה ארוכה באמת, אז זה לא שתחשבו שזה באמת סטנדרט, זה באמת ארוכה. ג' 2, סרטט את גרף הפונקציה G-Tag, פרט את שיקוליך. אז בואו נראה. אני אנסה רגע להתעלם מזה שיש לה מקסימום, שאני יודע שיש לה מקסימום. אני רוצה לבדוק, אבל למשל, זוכרים שאני אומר תמיד, אם אני אמצא נקודות חיתוך עם הצירים, אם זה משהו שאני יכול למצוא אותו מהר, מה טוב? מהר זה פחות מדקה, אם זה צריך כמה דקות וזה, אז לא. אז, ולא ביקשו ממני, אני לא אעשה את זה על דעת עצמי, זה חבל. רוצים שאני אסרטט את G-Tag, G-Tag זה זה, בוא נבדוק חיתוך שלה עם ציר X, חיתוך שלה עם ציר X. חיתוך עם ציר X, זאת אומרת, צריך להשוות את זה ל-0. כן, חיתוך עם ציר X, משווים את הפונקציה ל-0. מילים אחרות, משווים את המונה ל-0. F-Tag שווה ל-0, כבר עשינו את זה, F-Tag שווה ל-0. היא לא מתאפסת. אז לפונקציה הזו אין נקודות חיתוך עם ציר X. ויש לה נקודת קיצון, שימו לב שאני לא יודע. איפה? זה זה. לאן A חלקי 2, סגרנו שזה חיובי, זוכרים? וחצי. לאן A חלקי 2 וחצי. והיא לא חותכת את ציר X. אז זה אומר בהכרח שהיא מקסימום, יכול להיות שהיא ככה, שוב. אני באמת עושה, את קודם הסברתי לכם איך עליתי על זה שהיא מקסימום לפי הקהירות, קמירות, אבל עכשיו, ואז אם אני יודע, אז אין בעיה, נכון? אני עושה ככה. בסדר? אבל אני עושה את עצמי כאילו אני לא יודע. נראה את האילוצים.
אז אני יודע שהיא לא חותכת את ציר X. עוד משהו שאני יכול לדעת, שימו לב. הפונקציה G עולה. הפונקציה G עולה עבור כל X, לכל X. זה אומר שהנגזרת שלה חיובית לכל X. נכון? כאשר נגזרת שלילית, כל הזמן, הפונקציה יורדת כל הזמן. כאשר נגזרת חיובית, אז הפונקציה עולה כל הזמן. הפונקציה עולה לכל X. זאת אומרת שהנגזרת חיובית. חיובית זה מעל ציר X, ולכן אין לי ברירה. חיובית זה מעל ציר X, אבל עדיין יכול להיות למינימום. כן, עדיין יש למינימום, חיובית. כן, אני חושב שבכל זאת צריך את ה... אני חושב שבכל זאת צריך זה. אבל לא, לא, יש עוד היבט, יש עוד היבט. וזה דברים ממש, כאילו אני עושה את זה ממש כמו שיעור שתלמדו הרבה דברים. כל פעם אני אסיק מסקנות. תחשבו שאני יושב במבחן, זה הדברים שצריכים לעבור לי בראש כל בין היתר. תראו, לפונקציה G יש אסימפטוטה אופקית, y שווה 1, y שווה 0. ברגע שלפונקציה יש אסימפטוטה אופקית, לנגזרת שלה צריכה להיות אסימפטוטה שואפת ל-0, y שווה 0. למה? כשלפונקציה יש אסימפטוטה אופקית, הלו מה נגזרת משקפת? שיפוע של משיק בכל נקודה ונקודה. ברגע שלפונקציה יש אסימפטוטה אופקית, אז מה קורה לשיפוע הולך ושואף לאפס? שיפוע של הפונקציה הולך ושואף לאפס, אז זה יבוא לידי ביטוי בנגזרת שהיא תשאף לאפס. כלומר, יהיה לה אסימפטוטה y שווה אפס. בעצם ההבנה הזו, כנ"ל פה, בעצם ההבנה הזו שאם לפונקציה יש אסימפטוטה אופקית פה ופה, לנגזרת חייב שיהיה אסימפטוטה שואפת לאפס, אז אני חייב לעשות את זה. סרטטתי את זה כאילו אני מתעלם ממה שמצאנו קודם, שזו נקודת מקסימום. כי אם כבר מצאנו שזו נקודת מקסימום, זה לא בעיה לסרטט, נכון? מסמנים מקסימום, הופ, הופ, לא חותכת ציר X, נצמדים. אז אני יכול לומר לכם בוודאות, דרך אגב, שיש לה אסימפטוטה Y שווה 0. דרך אגב, זה לא עובד הפוך. זה לא עובד הפוך. כלומר, אם לפונקציה, אם לנגזרת יש אסימפטוטה Y שווה 0, האם זה בהכרח אומר שלפונקציה יש אסימפטוטה אופקית? לא. יש סיפורים אחרים, לא בחומר שלנו, לא צריך להיכנס לזה. אבל זה לא עובד הפוך. אבל פה יש לה, כי זה הולך ושואף לאפס כל הזמן. אחד שסרטט את זה ולא דיבר פה על האסימפטוטה. אנחנו הגענו לשתי מסקנות. אחד שיודע שזה מקסימום, ואחד לא יודע שזה מקסימום, והלך לפי האסימפטוטות. אמר, יש אסימפטוטה, ולכן פה צריך להיות y שווה 0, x שווה 0, כאילו y שווה 0, y שווה 0, וסרטט ככה. אז הוא יודע שיש לה אסימפטוטה y שווה 0. זה שסרטט את זה, הוא יודע שיש לה מקסימום, הוא לא נכנס לניתוח הזה של האסימפטוטות, הוא יכול להגיד, היא לא חותכת את ציר x, אבל אני לא יודע מה האסימפטוטות שלה. אני לא יודע אם זה y שווה 0, y שווה 0.1, אני לא יודע. זה הכל לגיטימי, הכל טוב. העיקר שיהיה את הצורה הזו. כאילו השאלה הזו, מה זה קלה ומה זה קצרה, מצא משרד החינוך לתת לנו עוד סעיף מעצבן. סתם סעיף חישובי, כאילו בואו ניקח להם עוד זמן ועוד זמן, זה מעצבן. הנה, זה מה שקורה. מצא, סעיף ד' זה האחרון, מצא את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה ג'י טאג. טוב, אז נחזיר את הסרטוט. על ידי הפונקציה ג'י טאג, על ידי הישרים x שווה 0 ו-y שווה חצי. למה העברתי ישר y שווה חצי פה? כי ה-y של נקודת, המקסימום היא חצי. אז הישר y שווה חצי עובר פה, y שווה f, x שווה 0 עובר פה, והפונקציה זה זו. אז מחפשים את השטח הזה. זה גבול ימני, זה גבול שמאלי. מה הגבול הימני? ה-x של נקודת הקיצון, ln a חלקי 2. אז צריך לעשות אינטגרל בין גבול ימני, גבול שמאלי, ל-f tag, ל-g tag. dx, שזה gx, אני ארשום כבר את זה שאני לא אשכח. סליחה, לא, שכחתי פה משהו. צריך לעשות אינטגרל כדי לבצע את השטח הזה. איך עושים אינטגרל? עושים פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה. מי זה פונקציה עליונה? y שווה חצי. אז זה חצי. מינוס f tag g tag x. מינוס פונקציה התחתונה זה g tag. אז זה חצי x.
מינוס האינטגרל של g tag זה gx. מפה זה כבר יהיה הצוות וטכניקות. אז בואו נעשה את זה לאט לאט. אז פעם צריך להציב לאן a חלקי 2 ופעם 0. בואו נראה. חצי כפול לאן a חלקי 2 מינוס, אני צריך להציב ב-G. עשינו את זה קודם. ב-G להציב לאן a חלקי 2, זה זה. הנה. אני צריך להציב ב-G מינוס, תציב ב-G לאן a חלקי 2. עשינו את זה וזה חצי. אז מינוס חצי. פחות, עכשיו צריך להציב 0. חצי כפול 0, 0. תרשמו תמיד את ה-0, אחרת אתם עלולים לפספס את החצי, את המינוס. G0, יש לנו G0? צריך להציב ב-G0, בואו נראה. להציב ב-G0 זה לעשות 1 חלקי F0. כי G זה זה. 1 חלקי F0, יש לנו את זה. הנה. הצבנו, בגלל זה רשמתי את הכל בצורה מסודרת. אתם תראו שמי שעשה את השאלה הזו ולא כתב את כל הדברים האלה מסודרים, הלך לאיבוד, אני יודע, אני ראיתי איך תלמידים פותרים את השאלה הזו. מי שלא עשה את הכל מסודר וזה, כל פעם הצוות, הצוות והשאלה יכולה לקחת המון המון זמן. אבל הנה, אני מראה לכם תובנה, אני יודע ש-F0, זוכרים? זה יצא לנו 1 חלקי A, אז אני יכול לכתוב פה במקום F0, 1 חלקי A. 1 חלקי A, 1 ועוד A. תכף אני אגיד לכם מה לא בסדר פה במה שעשו לנו. זה חצי חלקי לן A2, זה רבע. לן A, כן חצי כפול. זה מינוס חצי. מינוס מינוס זה פלוס. אני משאיר אליהם את זה ככה ואומר לכו תחפשו את החברים שלכם. עכשיו תראו, מה שמכעיס קצת בדבר הזה, בשאלה הזו, וכתבנו מכתב חמור, אחר כך, אני מקווה שזה ישפיע על מישהו אחר כך, לא רק שהשאלה היא ארוכה, סיימנו את השאלה, בסדר? זו התשובה בעצם. לא רק שהשאלה ארוכה, התשתם אותנו, התשתם אותנו, והבאתם בסעיף ד' סתם סעיף שבא לגנוב לנו זמן. כאילו אין פה איזה עניין גדול. וכתוב, מצא את השטח המוגבל על ידי מצא, אנחנו מתקלים בזה לרוב חשב, כאילו. מצא, אם לא, אז לפחות הייתם כותבים, אתם יודעים שהולכים לקבל ביטוי כזה. הייתם כותבים לתלמיד, הבא באמצעות A, את השטח. תלמידים, אני, וזה מניסיון של שטח, הם לא חיים בשטח, הם חיים להם במשרדים שם. אני רואה תלמידים בשטח שכולם מגיעים לפה ועושים סימן שאלה, יש להם על הראש סימן שאלה כזה. מה, זו התשובה? מה, זה להשאיר? ברור, מה תלמיד יכול מסתכל, מאיפה יודע, צמצומים, לא צמצומים, זה איבוד זמן יקר על סתם סעיף. אז היו כותבים, הבא את תשובתך באמצעות A, נניח. או הראה שהשטח הוא ככה וככה. ואז אם תלמיד עושה הצבא, הוא מגיע לדבר הזה. לא ככה, מצא, זרוק ותשאיר אותו תקוע עם ביטוי כזה, שהוא כבר לא בטוח בעצמו. אם זה כן נכון או לא נכון, זה בסדר או לא בסדר. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. ניפגש בסרטונים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות.